כן, מה השאלה? כן, על הגוף והנשמה. מה את רוצה לדעת על הגוף והנשמה? מה ההבדל ביניהם? הם מופרדים, נכון? כן, נגיד. אוקיי. נכון שהמוגבלים מרגישים נשמות? נניח. ימשיך. אוקיי, אז מה השאלה? בוא נגיד לשאלה. איך אני מתחברת לכל הנשמה? מה? אתה מתחבר בעצם לשאר נקי הגוף, ואין לו בעצם. את שואלת איך להתחבר לנשמות? את שואלת איך להתחבר לנשמות? איך בעצם אנשים מגיעים לזה? איך אפשר להסביר לבן אדם? אז מה זה נשמה? מה פירוש נשמה? נשמה זה בעצם ביטוי שמבטא איזה... ביטוי שמבטא איזה רעיון. נשמה פירושו הכוח שמניע את הדבר. זה נקרא נשמה. נגיד שהבורסה עולה ויורדת, גם לזה יש נשמה. השכל... שמניע את התהליך, הוא הנשמה של התהליך, הוא מה שמחיה את התהליך. עכשיו, יש הרבה נשמות בעולם, יש הרבה תהליכים, ולכל תהליך יש משהו שמחיה אותו, אבל יש דבר שנקרא נשמה כללית, הנשמה של העולם. כאילו, העולם כולו הוא גוף של אלוהים, בסדר? לאלוהים גם יש גוף, הגוף של אלוהים זה העולם. יש נשמה ראשית. עכשיו, אם כל דבר את שואלת מה זה, מה הסיבה, מה המהות, מה מהווה אותו, מה היה לפניו, מה דוחף אותו, מה מאלץ אותו להיות כפי משהו, אז את מגיעה לנשמה הראשונה. מה זה נשמה נגיד? למה הוא מדבר? למה זה? כי יש לו תודעה. למה נגיד לקיר אין תודעה? למה אנחנו חושבים שאין לו תודעה? כי אנחנו אומרים, הוא לא עושה כלום. אנחנו עושים, למה הוא עושה? יש לו נשמה. נכון? לא, אין נשמה, הוא לא עושה. אנחנו נשמה, עושים, אז יש לנו נשמה. זאת אומרת, איך הגענו להתגלות הנשמה של האדם? איך אנחנו יודעים שלאדם יש נשמה? על ידי ששאלנו, למה הוא עושה את מה שהוא עושה? נכון? מה מניע אותו? מה מניע אותו הנשמה? למה הוא זוכר את זה? בגלל הנשמה, בגלל התודעה. אז אם אתה מתבונן על כל העולם, למה זה קורה, למה זה ככה, למה זה ככה, בסוף אתה מגלה את הנשמה של העולם. זה בעצם הכוח הראשון, האלוהים, הסיבה הראשונה. וזהו, זה הרעיון. רגע, אז יש משהו שצריך לחיות מוות? ברור. תראה, זה מתחבר למה שדיברנו קודם, על הנושא של אפשרי המציאות ומחויב המציאות. מצד האמת, אף אחד בעולם לא יכול להתחייב לך ששום דבר ישרוד. שום דבר. לא רק שאתה לא יכול להתחייב שאתה תחיה אחרי המוות. לא, אני לא רוצה מטורך. אני רוצה לדעת בדעתך. אז אני עונה לך. חיים אחרי המוות. אז אני עונה לך. אוקיי. לא רק שאני לא יכול להגיד לך שתחיה אחרי המוות, אני גם לא יכול להגיד לך שאני מבטיח לך שתחיה בעוד שנייה. כי התודעה שלך יכולה להיעלם. התודעה שלך, לא רק הגוף שלך, התודעה, הישות שאומרת אני, יכולה להיעלם בעוד שנייה. ואף על פי כן, אף על פי כן אתה לא יכול להיעלם. למה אתה לא יכול להיעלם? נגיד שאתה בתוך חלום ותיעלם, אתה באמת נעלם? לא נעלם, אתה בסדר מתחבר לתודעה אחרת. אם אתה בתוך חלום ומישהו הפסיק לחלום את החלום, אתה נעלם? מה קורה כשאנשים, כשאתה חולם חלום ואתה מתעורר? מה קרה לאנשים שבתוך החלום? מתו? נעלמו. כן. אבל הם לא באמת נעלמו, פשוט התחברו אליך. הם באמת נעלמו? זה מפריע למישהו שהם נעלמו? לא. אתה לא יכול להיעלם. אתה רק יכול להחליף מצב, אתה לא באמת יכול להיעלם. אתה יכול להיות כלום, אתה יכול להיות יש, אתה יכול להיות בתודעה כזו, בתודעה כזו, יכול להיות בלי תודעה. אתה לא באמת יכול להיעלם, כי מה שקיים קיים, זה רק משנה מצבים כל הזמן. לכן מה שרבי נחמן אמר זה שרק מי שבתודעה של האלוהים, רק הוא באמת חי לנצח. שמה זה אומר? רק הוא מבין שאתה באמת חי לנצח, אתה לא יכול לפחד. כמו שמישהו פעם שאל אותי על ילדים, מה, אתה לא רוצה ילדים? לא רוצה להתרבות? אמרתי לו, אני לא יכול להתרבות. למה לא? למה בן אדם מצד האמת בתודעה גדולה לא יכול להתרבות, מצד האחדות? כי הגודל שלך הוא אינסופי. זה אני, זה אני, זה אני, איך אני, כל מה שקיים זה אני. איפה אני אתרבה? מה אני אתרבה? כאילו, אני בגודל אינסופי, איך אני יכול להתרבות? אני לא יכול למות, לא יכול להיעלם, לא כלום. מבין? אם ככה... בתוך הצמצום אתה יכול להגיד, אני רוצה, בסדר? אבל בהבנה הפנימית, איך אתה יכול להתרבות? אני רוצה להבין משהו לגבי החבר שלך. אתה אומר שחבר שלך היא גם לא הכי גדולה עדיין. זאת אומרת, אתה נכנס יותר למחלה... יש לך את כל הדרגות, יש לך את כל הדרגות בו זמנית. וככל שאנחנו יותר בחיצוני, זה יותר חוויה של נפרדות. ככל שזה יותר פנימי, זה יותר חוויה של אחדות. כמו בעולם שלנו. ברמה ממש חיצונית, יש הבדל בין הכיסא לשולחן, נגיד. ברמה פנימית יותר, שניהם עץ. ברמה פנימית יותר, גם אין הבדל בין העץ לאבן. ברמה פנימית יותר, גם אין הבדל בין האבן עץ לדומם צומח המדבר. רמה פנימית יותר, גם אין הבדל בין המקומות, וכו'. אתה אומר שלמשל אמרת שעכשיו אתה כן חווה את
נכון? מצד אמת גם את חווה את כל הפרספקטיבות בו זמנית. ברור, לא, אני שותה, אני מדבר איתך עכשיו. יש הבדל, בדיוק, ואתה שותה מים ואוכל. אני מדבר איתך. יש, אז אם ככה, ואני שאלתי אותך לפני כן, מה בסוף בעצם זה ראשון גדול, אמרת הייתי יותר מאושר בדרך מאשר עכשיו. כי בדרך אתה מופתע, זה כמו בן אדם סובל שיוצא מהבית כלא שהוא שמח. בסדר, אבל אתה אומר שבדרך היית יותר מאושר מעכשיו. בהגדרה של מאושר, בהגדרה חברתית, לא בהגדרה שלי. אני מעדיף להיות פה מאשר שם. מה זה פה מאשר שם? שנייה, אבל... סליחה. לא, ברור, אל תדאגי, אנחנו זורמים, אנחנו גדים. אז אם ככה לא ענית לשם, אני שואלת אותך מה אתה חווה עכשיו, אז אמרת... אני אגיד לך משהו מספיק. שבדרך היית יותר מאושר מעכשיו. אבל להיות מאושר זה גרוע בעיניי. אבל להיות מאושר זה גרוע בעיניי, אני אסביר לך. יום אחד באתר, אני יום אחד, אחד הדברים שייחודיים באתר, אז אני רוצה שתענה לי, okay. לא מה בהגדרה החברתית, מה אתה חווה עכשיו, once הגעת, עשית את הדרך, קיבלת הרבה כאב ראש בדרך, okay. והרבה התעלויות, עכשיו, מה את רוצה, מה זאת אומרת, מה אתה חווה? את רוצה מה אני חווה? יש פה שתי פרספקטיבות. אני שאלתי מאושר, אפילו אני לא שאלתי מאושר, אלא אתה אמרת כנראה, אבל אני אומרת, אתה חווה טוב כל הזמן? אז אני אענה לך. אתה אוהב את המציאות כל הזמן? לא, אני אענה לך, תסתכלי. אני אסביר לך. יש מודע, תת מודע, אני פנימי, אני חיצוני, בסדר? נגיד בן אדם שרוצה לשתות קולה. מה הוא באמת רוצה? באמת הוא רוצה לשתות. אבל בלבוש החיצוני הוא רוצה לשתות קולה. בסדר? וקולה קרה. זאת אומרת, יש... זאת אומרת שהוא בו זמנית, הוא גם רוצה לשתות קולה קרה, הוא גם רוצה לשתות קולה, הוא גם רוצה לשתות, הוא גם רוצה לא להיות סמי, זה כאילו, יש הרבה דרכות חוויה. עכשיו, בחוויה החיצונית אני כמוך, בסדר? כמעט כמוך, לא באמת כמוך, כמעט כמוך. טוב, רע, קולה רגיל, בן אדם רגיל, קצת שונה אבל רגיל בעיקרון, בסדר? ההבדל היחיד הוא שאצלי החוויה הפנימית יותר חזקה, זה הכל. מה יש בחוויה הפנימית? מה זאת החוויה הפנימית? התשובה היא, את שואלת, זה טוב או רע? זה שמחה או עצב, נגיד? כן, בחוויה. אני אסביר לך מאוד פשוט. תדמייני הכי שמחה בעולם, זה נשמע לך ממש טוב, נכון? עכשיו תדמייני הכי עצב בעולם, זה נשמע לך ממש רע, נכון? כן. עכשיו תדמייני את שניהם בבת אחת, זה מה שאני חווה. נכון שלא הבנת? זה בדיוק הנושא שתדגיש איך בן אדם יכול לחשוב על שני דברים הופכים בעת ובעונה אחת. אני אסביר לך גם את זה. סליחה, אבל כאילו אתה זורק את הכדור אליי, נכון שלא הבנתי, אני שואלת אותך. קודם כל תבין, גם להבין שאני חווה חווה שאת לא מבינה אותה, זה גם נקרא הבנה. בסדר, גמור. אני אענה לך, אל תפחדי. לא, התשובה שלך, אז בוא אני... זה רק כדי לחדד היה. התשובה שלך הייתה שאתה חווה בחוויה הפנימית יותר. אושר עילאי יחד עם עצב זה? כן. ביחד? כן. כן? כן. אז לא ברור לי למה אני צריכה בכלל להגיע לשם. אל תגיעי לשם. נכון. אני מסביר לך את המציאות. אני לא שלא, כי זה לא... את לא מבינה מה זה בכלל. את אומרת, למה שאני רוצה להגיע לשם, אבל את לא יודעת מה זה. אבל את בכלל לא יודעת מה זה החוויה הזאת. איך אתה מגיע לשם או לא? לא, אבל תראה, תקשיב, נכון. כולם לא יודעים עד שמתחילים, נקודת ההתחלה היא שאתה לא יודע, אחר כך אתה מבין, אחר כך אתה חווה, אחר כך הוא הטבור, בסדר? אבל אז אני אומרת ש... בוא תנסה להסביר לי מה... אז אנחנו מנסים, נסביר לך. אני אסביר לך. נגיד תחשבי שנייה אחת על אלוהים, בסדר? הוא כרגע עושה כיסא, עושה עולם, בסדר? כן. מה זה אומר? שהוא ממש רוצה שיהיה פה קיר. אם הוא לא היה רוצה שיהיה פה קיר, לא היה פה קיר, נכון? נכון. בוא ננסה לחשוב על מה אלוהים רצה, שנייה אחת לפני שהוא עשה את העולם, לפני שהוא עשה את העולם, מה הוא רצה? שיהיה עולם? לא, אמרתי שנייה לפני שהוא רצה שיהיה עולם. שיהיה עולם? שנייה לפני? כלום. כנראה, אני יודע. יפה. לא היה אצלו, יש מושג שנקרא רצון אין סוף. ראווה דרעבין רצון אין סוף. מה הכוונה רצון אין סוף? רצון לא מוגדר. יש לך רצון שהוא לא מוגדר, אתה רוצה דבר לא מוגדר. אין לך הגדרת רצון, אין לך הגדרה, זה רצון בלתי מוגדר. כאילו ללא זהות, ללא הגדרה, ללא גבול. זה נקרא אחדות, לפני הטוב והרע.
רבי נחמן בסיפור סיפר, אמר, צריך להגיד שזה טוב, כי איך אפשר להשתמש במילה אחרת? אבל הוא אומר, מצד האמת זה לא טוב, זה הרבה יותר מטוב. אבל אני ביום יום לא חווה את זה כל כך, כי אני רגיל לזה. אבל כשאני נתקל בבעיות, אני כאילו מבין כמה טוב לי, רבינה, אבל אני לא באמת חווה כמה טוב לי, כי זה רגיל, כאילו זה לא, אתה לא... אתה כאילו חי ברגיל, זה, אתה, מה, אתה לא מתלהב מזה שטוב לך. חוצים בגילות, אה? אבל כשאני רואה, נגיד, את הבית משוגעים, כאילו, שאני כאילו רואה דברים, אני אומר, תראה, כאילו, איפה אני, וכאילו, כאילו, אתה חווה את רוממות רוח. כי אני כאילו רואה את הקונטרסט. אני רוצה לחדש לך, זה כל אחד פה שיושב. נכון, נכון. שהוא רואה מישהו סובל, זה אומר, זה כיף שאני לא... לא, אבל אני חווה את זה יותר, כי אני בקצה האחרון של אין סבל. בקצה האחרון של הסביעות רצון. אבל אני אסביר לך עוד פעם, מדובר פה, תביני, מדובר על חוויה ש... שכל מה שאת רוצה, זה אותה. אני אוכיח לך. את אמרת אולי, אני לא רוצה להגיע אליה, נכון? אני עכשיו רוצה לגלות לך סוד. את יודעת מה את באמת רוצה? תראית למה באת לפה? למה באת לפה? כי יש משהו שאת רוצה שגרם לך לבוא לפה, נכון? את יודעת מה באמת את רוצה? לחוות את החוויה הזאת. תוכיח. אני אוכיח לך. אם עכשיו תשבי עם עצמך את עצמית העיניים, ותדמייני את עצמך חובה כל חוויה באשר היא, את תראי שאת לא חובה סביעות רצון. תדמייני את עצמך הכי שמחה, תראי שעדיין חסר לך משהו. תגידי, אני רוצה יותר טוב. תדמייני את עצמך הכי... תבדקי. שנייה, קודם כל נזרוק את התיאוריה. התיאור אומר, הדבר אומר ככה, לא משנה, ניקח את הקטלוג של כל החוויות האפשריות, מהכי עצוב להכי שמח. כל מקום שלא נשים אותך בסקאלה, את אף פעם לא תהיה מרוצה באמת. מה האינדיקציה שלא רוצה, של מרוצה באמת או לא? איך נדע אם את מרוצה באמת או לא? נבדוק, האם את רוצה יותר טוב או לא? האם את מפחדת שיהיה לך פחות טוב או לא? אם את לא רוצה לאבד את הטוב שלך, זה גם נקרא שאת לא מספיק צבעת רצון למציאות, בעיניי, בסקאלה שלי. אבל מה שאני רואה מולי, יושב ומרצה, זה בדיוק אותו... שנייה רגע, שנייה, שנייה. זה מה אכפת לך ממני, אז ויש, קחי אותי, אני מדבר על העיקרון. הנושא הוא פשוט, יש, למה בן אדם אף פעם לא מרוצה משום סוג של חוויה? כי יש חוויה אחת שאותה אתה באמת רוצה, שהיא חוויית החוסר הגדרה, לצורך העניין, שהיא החוויה של השני החוויות ההפוכות בו זמנית. שזה מה שאת רוצה בכלל. זאת אומרת, אולי אני לא רוצה את זה. לא, זה הדבר היחיד שכולם רוצים אותו. למה אף אחד לא מאושר אף פעם? כי כולם רוצים להגיע לחוויה הזאת. וכשאת מגיעה אליה, זה בא לידי ביטוי בכך שאת מפסיקה לרצות משהו אחר. אני יום אחד הלכתי, כאילו כל הזמן הייתי בחיפוש, ויום אחד אמרתי, רגע, אתה יודע, אתה כבר המון זמן לא מחפש להיות יותר מאושר. ואז הבנתי שאני מאושר. כאילו, ואז גם הבנתי שמאושר זה מישהו שלא מחפש להיות מאושר. יום אחד קלטתי, כי אני כל כך חיפשתי, איך אני יכול יותר טוב, יותר טוב, יותר טוב. רגע, אתה לא מחפש יותר טוב, לא אכפת לך, טוב לך, רע לך, זה אותו דבר. נכון שכשרע לי אני מתמודד עם זה, אבל אני לא חווה את זה כמשהו, כמו אתה רואה סרט, אז יש טוב, יש רע, אתה לא חווה את זה כאני מחפש איזה אושר או משהו כזה, את יודעת כמה מכוון? זה נקרא מאושר, שהוא לא מחפש את האושר. אז כשאתה מגיע לזה, או בדרך לזה, אתה כל הזמן חווה רגעי אושר. אבל אחרי שאתה מגיע לזה, זה כבר הכל מתאפס אצלך, וזהו, כאילו, אתה חי רגיל, אתה לא, לא מתלהב יותר מדי, ולא פחות מדי. עוד פעם, יש לך פיקים. זה פתאום יכול ככה, יכול ככה, אבל בפנימי זה אחד. מה הבנת? אני מבינה שאני מרגישה שאני מרוצה מהחוויה הזאת, אבל אני מרגישה שאני מרוצה מהחוויה הזאת, אבל אני מרגישה שאני מרוצה מהחוויה הזאת, אבל אני מרגישה שאני מרוצה מהחוויה הזאת. אני באתי לראות מישהו שטוען שהוא... גילה משהו. משהו? ולא, את לא רואה. מה? ואת לא רואה. ואני לא רואה, ממש לחלוטין, אני רואה אותו בדיוק. אז אני אגלה לעשות, גם אף פעם לא תראי. לא תראי, כי זה בחוויה הפנימית שלו, לא בחיצוני. בדיוק, אז זה... מה הוא שאל אותי קודם? מה הוא שאל אותי קודם? הוא אמר לי, אם אני יכול לראות על מישהו, מה אמרתי לו? שלא. אבל מה אמרתי לו, איך אני יכול לראות אם כן או לא? אבל אתה כל הזמן אומר... ההוא יעקב, ההוא מרדכי ו... אבל אתה כל הזמן אומר שהמציאות, זה בעצם ביטוי, זה ביטוי של הרצון שלנו, נכון? נכון. המציאות היא ביטוי. אז מה עכשיו, אם ככה, רובד חיצוני הוא חשוב בדיוק כמו הרובד הפנימי. נכון. כי הביטוי. נכון. כי הביטוי. נכון, מי אמר שלא? אבל עכשיו, וכל הדיבור שלך עכשיו, זה בעצם דווקא מפריד בין החיצוני. אתה אומר לי, אני חיצוני, אני כמוך, כמו אני כמוך, בפנימי אני, מה? סליחה, אני מתלהבת. נו? מתלהבת. אז מה השאלה למה?
מה את בא לומר? אני אסביר לך, את לא יכולה, אני אסביר לך משהו. ארבע אנשים שראו אותי. מה שיפיתם? לא.